מיינקראפט, אני אנמיך, כי אחר כך לא שומעים אותי בסרטונים. שמתי לב, כי עשיתי כבר סרטון אחד שלא עבד לי, אמרתי כבר בפרק קודם, אבל לא שמעו טוב, אז לא היה לי כוח לעשות עוד אחד. אז קיצר, ממשיכים בעולם, או שאולי אני אעשה משהו. אני אראה לכם סיד מאוד טוב. רגע, ככה. אני תמיד עושה את זה. רגע, אני לא יודע איך כותבים את זה בדיוק. רגע, לא רואים כלום. ככה כותבים אירוברן. זהו, הבנתי איך כותבים, זהו. לא הבנתי כל כך. לא הבנתי, באמת שהבנתי. נקווה שזה יעבוד. יש, עובד. לא. זה גם יש סידים שהם לא באמת עובדים, אבל ננסה. זה חבל גיהנום. זה לא קולט איך לזמן את אירוברן בטלפון. איך עושים את זה? זה לא עובד. כי אפילו עם סיד ככה מראה שהוא נכנס, אבל זה לא באמת. למה? איך אני עושה את החרא הזה? איך הוא בנה את החרא הזה? יש לי זה. שורף עכשיו הכל. טוב, נו. טוב, אז אני אראה לכם רגע איך עובד. כי אבא שלי הלך. למה בקלות של הנוח שלי?